שיינה גולדה וינקל מנדלביץ' ברחו מפולניה מפחד הקיבוץ של הנאצי ונפגשו בבלגיה, בעיר אנטוורפן, שם הם הכירו, שם הם התחתנו ושם נולדו ילדיהם. וכידוע לכם, גם בלגיה, הולנד, צרפת נכבשה על ידי הנאצים. וכאשר שיינה גולדה ובעלה ינקל מנדלביץ' הבינו שיש סכנה לחיי הילד שלהם, הם מסרו את הילד שלהם שהיה בן חצי שנה למשפחה נוצרית באנטוורפן, משפחה קתולית, והילד היהודי הזה גדל מגיל חצי שנה עד גיל 8 כילד נוצרי לכל דבר. הילד הזה זה אני, יוסי פלד, וכשאני מגיע כמוכם, כמונו, ליום הזה, בעצם אני חושב שמדברים על, לפעמים על גבורה, וכשמדברים על גבורה, אז אדם כמוני ששרת 30 שנה בצבא, אני ראיתי הרבה מעשי גבורה בחיי של אנשים צעירים שנלחמים למען הארץ הזאת, אבל לא פעם אנחנו שואלים, ואני נשאל לא פעם על גבורה שהייתה שם בימים הקשים, הנוראים, בשואה שם באירופה. ובדרך כלל מצפים לתשובה שאני אגיד משהו על היהודים שהצטרפו ללחימה של הפרטיזנים, או מרד הגטאות, כמו גטו ורשה. אני רוצה להגיד לכם שלטעמי, כחייל 30 שנה בצבא הגנה לישראל, כשאני חושב על האמא שלי, כמו שאני חושב על אלפי אמהות יהודיות, אותן אמהות יהודיות שהיה להם את כוחות הנפש בניגוד לטבע האנושי, לקחת בהחלטה את התינוקות שלהם, כמו שאמי עשתה, למסור אותם לאימוץ למשפחות נוצריות, ודרך זה לתת לילדים כמוני סיכוי לחיות, להתבגר, ואולי אותם אמהות יהודיות, בלי לשים לב גם, נתנו סיכוי של המשכיות לעם היהודי. ואם אתם שואלים אותי על גבורה, אז אני קודם כל מצביע, לפני הכל, על האמהות היהודיות, שהיה להם את כוחות הנפש, למסור את הילדים שלהם ולהבטיח את החיים שלהם. זאת בעיניי גבורה ש... היא מעל כל הגבורות שאני מכיר אותן. אני מעולם לא פגשתי את אבא שלי, את ינקל מנדלביץ', אני לא ראיתי אותו, אני לא זוכר אותו. אבא שלי מעולם לא לימד אותי, לא נזף בי, לא חיבק אותי, לא הכיל אותי. וככל שאני הולך ומתבגר, אני אומר לכם ש... הדבר שאני הכי מתגעגע אליו, זה אבא שלי, ינקל מנדלביץ'. וזה קצת מוזר, כי בדרך כלל אנחנו מתגעגעים לדברים שהיו לנו. אדם שנעלם לך, אדם שנסע למרחקים, אדם שלא נדע שנפטר. אני מתגעגע לדבר שמעולם לא היה לי. והגעגוע הזה הוא געגוע אדיר וחזק. בהיותי אלוף פיקוד הצפון, יצחק רבין עליו השלום, הוזמן לביקור רשמי בגרמניה, גרמניה, אני מדבר על שנת 1988, גרמניה עדיין מחולקת מזרח-מערב. יצחק רבין קרא לי, הוא אומר לי שהוא רוצה שאני אצטרף אליו לביקור רשמי שהוזמן על ידי ממשלת גרמניה המערבית. התשובה המיידית שלי הייתה שאני לא מוכן לבקר במדינה הזאת. אז הוא הסתכל על יצחק רבין ואמר לי, אתה יודע שאני כשר ביטחון יכול לתת לך פקודה, הוראה? ואמרתי לו, אדוני, אם תיתן לי פקודה והוראה, אז אני כאלוף, כחייל ממושמע, אני אבצע את ההוראה שלך. הוא אמר, לא, אבל אני לא אתן לך הוראה. אני אשכנע אותך שחשוב שאדם כמוך, ששמונה שנים הסתיר את זהותו בגלל שהוא היה ילד יהודי, יבוא במדים, לאדמת גרמניה,
וזהו הניצחון הכי גדול שאפשר להפגין של העם היהודי כלפי הגרמנים. הוא שכנע אותי ובאתי איתו. ואיך זה מתקשר לאבא שלי? כשנחתנו בבון משדה התעופה, נלקחנו ישר במכוניות מפוארות עם 30 אופנועים של משטרה מקדימה ועוד 30 מאחורה, ומשדה התעופה אנחנו עושים ישר למשרד ההגנה של גרמניה. אני במדי צה"ל, ואנחנו מגיעים למשרד ההגנה של גרמניה, ואני יוצא מתוך האוטו, והדבר הראשון שאני רואה מול עיניי, ונסע לי חושך בעיניים, להודות, הדבר הראשון שאני רואה בעיניי כשאני פותח את דלת האוטו, זה משמר של 100 חיילים גרמנים חמושים בנשק, עומדים ומצדיעים לנו. זה היה שוק די גדול בשבילי, ונערך שם טקס, ובטקס הזה מניפים את דגל גרמניה ומנגנים את ההמנון הגרמני. ואני יוסי פלד, אלוף בצבא הגנה לישראל במדי צה"ל, על פי הפרוטוקול צריך להצדיע לדגל ולהמנון הגרמני. וכך אני עושה. זה לוקח בערך דקה, דקה וחצי הטקס הזה, ואני חושב על ינקל מנדלביץ', אבא שלי, שהוא בטוח מלאך בשמיים, הוא מסתכל על התינוק שלו, עומד ומצדיע לדגל, להמנון, לדגל ולהמנון, שבעצם לקח את כל משפחתו, משפחתי, הסבים, הסבות, הדודים, הדודות, כולם, בלי יוצא מן הכלל, עומד התינוק שלו ומצדיע לדגל הגרמני. ואני בשנייה הזאת, או בשניות האלה, אני שואל את עצמי, אם ינקל מנדלביץ', אבא שלי, כועס? או שהוא גאה בי? לא הייתה לי תשובה אז, ואין לי גם תשובה היום, אבל אני אומר לכם שאם מדברים 70 שנה לניצחון על הנאצים, צדק יצחק רבין, שהוא שכנע אותי לבוא עם המדים שלנו, לא שלי, שלנו, ולהשמיע להם את השיר הפרטיזנים, מצדנו עוד ירים, אנחנו פה. תודה.